ערב טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח כאן מירושלים בירתנו הנצחית. כאן ממקומה של כנסת ישראל, אתם יודעים. אבל כנסת יש 120 כיסאות ויש אחד, קשה לי להגיד את המילה הזאת, אבל שמרגיש הישבן שלו בגודל של כל ה-120 ביחד. הוא יושב על כל הכיסאות. אדון מנדלבליט, הוא מנהל את העולם. All in, all in, כמו בפוקר, הוא משחק פוקר. הוא עכשיו במשחק פוקר. מי ישלוף את הקלף המנצח? זה המשחק. הוא מבין שאם תקום כאן ממשלת ימין, הוא הולך הביתה. ימין, כן? לא ליברמנים, כחלונים כאלה לשעבר. אלא ימין אמיתי, אם תקום ממשלה כזאת, אם. הוא יודע שהוא הולך הביתה. כי מה לעשות? רק שר משפטים, ואוחנה פספס את המשמרת במשמרת שלו, יכול לאפשר את פיתוריו של מנדלבליט. זה הסיפור. All in, פוקר, הוא משחק עכשיו את המשחק. ראש הממשלה אומר משהו על היועץ, כולו יועץ, אומר משהו, הוא ישר עם מסרים ורמזים. נבצרות, אל תתעסק איתי, אל תתעסק עם היועץ, אתם קולטים. לכו תגידו לראש עיר בישראל שהיועץ המשפטי שלך עושה לך הוואנטות. 3 דקות אחרי הוא לא שם. 3 דקות אחרי הוא לא שם. ואין אחד שיעז לומר מילה, כי ככה זה עובד. עכשיו, בדיוק כמו רשות מקומית, כך צריך לעבוד בממשלת ישראל. אבל לא כאן, שהיועץ הוא גם פרקליט המדינה, היועץ הוא גם בית המשפט, ובית המשפט גם היועץ, והיועץ זה גם שר החוץ, ושר החוץ זה גם שר הביטחון, כולם קשורים בכולם. כולם כוכבי סרט הקלטת, כולם ביחד, הקלטת הלועטת, מנהלים לנו את המדינה, all in. מנדלבליט, בסוף זה ייגמר. בהתחלה, אף אחד לא ידע. לא ידעו. אבל אז התחלנו לדבר, גילינו, וזה התחיל לרוץ, וכל פעם משהו חדש. ואתה יודע הרי שיש לנו ציפורים בקנה. חלק מהחבר'ה שלך יודעים, כי כבר ביקשנו תגובות על דברים חדשים, והדברים הבאים אתם עוד תשמעו עליהם. הכל אנחנו יודעים, הכל יוצא החוצה. ומה נשאר לך לעשות? יש מילה אחת שאתה יכול להשתמש בה, נבצרות. גם אותה אפשר לעבור, אתה יודע, אחרי בחירות. אפשר לבטל הכל. אבל אתה פוקר. פוקר, מנהל את העולם. זה מה שאתה חושב. עדיין יש מקום ב-120 האלה שאתה עוד לא יושב על הכל, אתה מנסה. לא תצליח. זכור את זה. ערב טוב, חברת הכנסת קטי שטרית. ערב טוב. תודה שהצטרף, גם אילן ציון איתנו, נועם סלע איתנו. ערב טוב. לא תכננתי הפתיח, אבל מרגיז אותי כל פעם שיש משהו חדש, ישיבת סיעת חוזרת עכשיו, משהו נכון. שהוא מעניין, כי הרוחות שם... המילים שרצות אפשר לקרוא בין השורות, מי שקורא בין השורות זה מבינים שבלי בחירות לא נגיע לשום מקום. אני חושבת שאם תיקח כמה שעות לפני כן את המחזה האימים שהיה כששר המשפטים עלה ותקף את יושב ראש הכנסת ומקהלה של חברי כנסת מכחול לבן מגבה את שר המשפטים, שבעצם אתה לא הבנת אם הוא שר המשפטים או דובר הפרקליטות. או ועד, היו גם כאלה שאמרו שיכול להיות שהוא ועד העובדים. יושב ראש ועד. של, ממש ככה, יושב ראש ועד. אני חושב שהוא השליח, אבל זה סיפור. והרגשת, היום המחזה היה פשוט נוראי. הרגשת היום שיש לך ממשלה בתוך ממשלה. שכחנו שאותם חברים מכחול לבן הצטרפו, כי הייתה מגפה בגל הראשון, שהיא נמצאת בגל השני הרבה יותר. ואתה רואה שום דבר, שום התייחסות לגבי המגפה. כאילו אנחנו נמצאים בכל יום אחר, כאילו אנחנו נמצאים בעידן כזה שהכל בסדר ומתחיל לתקוף. אנחנו ידענו שככה זה יהיה כל הציבור ואתם לא ידעתם? אתם הבאתם אותם, לא אנחנו. לא, קודם כל אני רוצה... אתם הבאתם את הממשלה הזויה הזאת, שקראתם לממשלת חירום, והממשלה שהכניסה אותנו למצב חירום. כי הייתה תחושה שיש כנות, באמת כנות, לנסות לפתור את הבעיה הבריאותית. זה שעכשיו כולנו אומרים את מה שאנחנו אומרים, זה בדיעבד, אבל מלכתחילה לא ידענו שמדובר. אני אתן לך רק דוגמה אנחנו מוועדת... אנחנו פה אמרנו הרבה לפני שהממשלה הזאת תהיה בדיוק נכון, הזאת. נכון, אתה צודק, אבל אם אתה זוכר את השיח שהיה אז, מתחת לאלונקה, היו כל מיני מושגים כאלה שבאמת האמנת. אני בפירוש האמנתי, וגם הציבור הרחב, כי היו סקרים שבהם שאלו את הציבור, מה אתם מעדיפים? כולם דיברו על אחדות לאומית, כולם אמרו, בואו נעשה אחדות בין... כחול לבן לבין הליכוד, ולשם באמת דהרנו. אני רוצה להגיד לך, שאנחנו בליכוד כל כך מתאפקים, כל כך מתנהגים by the book, יכול להיות שזה היה החיסרון.
היינו צריכים לתקוף, היינו צריכים להגיד את הדברים. הם מנסים בכל דרך אפשרית לנסות לפגוע בנו, ואנחנו יושבים ונותנים גם את הלחי השנייה. קטי, ואני קטי. חושבת דגים, שהיום... דגים, מה שאני אומר היום, כל הזמן. היום ירד הסימון לכולם, שזה בלתי אפשרי להמשיך בסגנון הזה שהם עושים. אתמול בוועדת חינוך, יושבת נציגת משרד הבריאות, יושבים נציגי משרד החינוך, אומרים ליושב ראש הוועדה לפתוח את הקפסולות לכלל הכיתה, בלתי אפשרי. בואו נחכה לנתונים שיגידו האם יש הדבקה. אנחנו הרי, אנחנו מדברים על נגיף שהוא נמצא בסך הכל, בסך הכל מספר חודשים. עדיין המחקרים לא באים ואומרים בדיוק מה קורה כל דקה, כל שנייה. צריך ללמוד, זה תוך כדי תנועה. ובאים הנציגים המקצועיים, גורמי המקצוע, אנחנו אוהבים את המשפט הזה, גורמי המקצוע, באים ואומרים לא לפתוח, ויושב ראש הוועדה שמנסה לחכות ועדה אחרת, בוא נצא נגד ההחלטות של הממשלה, בוא נצא, ואני פונה אליו, אני אומרת לו, אבל אתה חבר בממשלה, המפלגה שלך חברה בממשלה, החלטות נופלות בקבינט הקורונה, מה קורה, מה ההבדל? כן, אבל אם זה היה בעסק הפרטי שלך הביתה, באותו רגע. קטי, אבל אני שואל אותך, לאן אנחנו הולכים מכאן? כי בסוף יש פה סיטואציה, ואני מאוד רציתי ממשלת אחדות, אני מודה. אבל כרגע יש פה שני פרמטרים שבהם אנחנו חווים כישלון. א', בקורונה אנחנו לא חווים הצלחה ולא מצליחים לנצח את הנגיף. וב', בכל הנושא של היכולת לנהל ממשלה ולהתנהל בצורה פריטטית, בצורה של ממשלת אחדות, זה לא קיים. אנחנו רואים את שר המשפטים, אנחנו רואים את ההתנהלות של גנץ, אנחנו רואים את ההתנהלות של ניסנקורן. אז אנה אנו באים? לאן זה הולך? אם בשני הדברים האלה אנחנו נכשלים, אז מה שווה הממשלה? נכון. תראה, ראש הממשלה גם אמר את זה בשיא, צריך לטפל בקורונה. הקורונה היום זה הדבר הכי, הכי חשוב להחזיר את שלושת האלמנטים שהיו בגל הראשון. אני אזכיר לכם, בגל הראשון מה היה? היה 100% מאמץ, כולם התרכזו, גם הציבור, גם הממשלה, גם ההנהגה, כולם התרכזו סביב המאמץ להוריד את עקומת התחלואה. זה אחד. שתיים, כולם הרגשנו, אתם זוכרים את המילה ערבות הדדית, כולם אמרו ערבות הדדית, אני אשמור עליך, אתה תשמור עליי, נשמור על המבוגרים יותר, נשמור על... באמת הרגשת שיש ערבות הדדית, ועזרו אחד לשני עם סלי מזון וכו' וכו'. והאלמנט השלישי זה היה כנות. הכנות, האמנו שכולנו בסירה אחת. כולנו נמצאים בסירה אחת, כולנו נמצאים במגפה הזו באותו מקום. ויש עוד אלמנט. בוא נטפל בזה. רגע, עכשיו מה קרה? מה בעצם קרה? האמנו שהצד השני באמת מעוניין בשלושת האלמנטים, וככה התחברנו לממשלת אחדות כדי לפתור את הבעיה. ומה שקרה זה אלמנט, אלמנט, אלמנט נפגע. כל אחד משלושת האלמנטים נפגע. מה קורה מחר בבוקר? ולכן, מה שאני אמרתי לראש הממשלה, גם בנאום שאני נסעתי בפני, כל חברי הסיעה דיברו, הייתה אווירה מאוד טובה של רצון באמת לעזור לראש הממשלה על הסוף, ואתה שמעת את מה שחזר על עצמו כל הזמן? ראש הממשלה, קח את ההגה לידיים, אתה. עם כל הכבוד לממשלת אחדות, ראש הממשלה צריך להנהיג את הגל השני כמו הגל הראשון. לפני שאני אגיע איתך למערת המכפלה, כי יש התפתחות מעניינת שאת יזמת אותה, רק במשפט אחד, גנץ מתאים להיות ראש ממשלה? אני אגיד לך בכנות, כי כל אחד שאני שואל אחד אחרי השני בלי קודם במילו, אז מה אתם עושים? אני אסביר לך משהו, אני לא רואה את גנץ. הוא לא יהיה. אני לא רואה אותו, אין את הדינמיקה. לפחות את שאר האנשים, אתה רואה אותם, אז אתה פחות או יותר יודע איך הם מתנהלים, מה מידת הרצינות שלהם, החריצות שלהם וכו'. אבל אני אגיד לך, אני רק יודעת מה שהוא אמר, אני מצטטת את מה שהוא אמר. אם קשה לו לקום לבית הספר, אני הייתי מורה, הייתי קמה כל בוקר, וידעתי בדיוק מה אני הולכת לעשות. יש לי משימות שאני צריכה לעשות מול הכיתה, אז אם הוא לא יכול, ואשתו צריכה להגיד לו, אבל בני, אתה המנהל, אתה חייב להגיע. בקיצור לא, בסדר. אדם שאין לו את הרצון, את הדרג. אני מסתכלת על ראש הממשלה, באמת, כל כך הרבה... כל כך הרבה בעיות, אם זה ברמה האישית, אם זה ברמה המדינית, אם זה ברמה הבריאותית, אם זה ברמה... והאיש הזה... טוב, בואי נספיק, אנחנו לא נתקדם. לא נספיק עוד לקחת עוד דברים ממך. תקשיבו, זה... אני אשמח הכל שאלתי אם הוא מתאים או לא. אם גנץ מתאים או לא, אז הבנו שלא. מבחינתך, אני רוצה... תשמעי, הייתה לי איזו שיחה אישית איתך לא מזמן, וכולם מכירים אותי לטוב ולרע, אני תמיד אומרת מה שאני חושב, ואמרתי לך שאני עוקב אחרי העבודה שלך בכנסת, ואת עושה עבודה מצוינת גם הרבה פעמים מאחורי הקלעים. לא, יש כאלה שבאים ומעבירים את הזמן, ויש כאלה שבאים עובדים ולפרגן מותר. לא אומרים שבחו שאדם בפניו, אבל פה אנחנו ארבעה, אז אפשר, וזה לזכותך. עכשיו, אתמול ראית את הפרסום שלנו כאן, את החשיפה שלנו, יחד עם שי גליק מבצלמו, על כך שהמנהל האזרחי תוקע את הנגשת מערת המכפלה, ומשקף פעולה עם ראש העיר חברון, המחבל שרצח יהודים, יחד איתו, ואז את עושה מה? תראה, קודם כל אנחנו מדברים על פעילות שלי בנושא הזה למעלה משנה. למה למעלה משנה? כי אני פשוט, כשנבחרתי בכנסת הראשונה,
בכנסת ה-21, מבחינתי, הגעתי למערת המכפלה להגיד תודה. אני אומרת תודה, אני אומרת לאבותינו שקבורים שם תודה רבה ליום הזה שהגעתי, לאן שהגעתי, כי זה בעצם חלום שמבחינתי הגשמתי. ואני מסתכלת על המחזה הזה, פשוט נצרב באמת בלב, במוח, בראש, איפה שאתה לא רוצה. המחזה של אותה אישה מבוגרת, על כיסא גלגלים, 7 חיילים מנסים להרים אותה, היא מגיעה עד המדרגה ה-50, אגב, יש 100 מדרגות מהכביש עד למערה. וכמוה יש המונים. לא מצליחה להגיע. ובעלי מוגבלויות. ואני רואה אותה פורסת את הידיים שלה ומסתכלת וכאילו עושה את התנועה הזו, כאילו, אני מצטערת, הגעתי עד לכאן ואני לא יכולה להיכנס. והחיילים נורא מתוסכלים כי זה כבד, זה עם מנוע וכו' וכו'. אמרתי באותו רגע, אני יורדת משם ואני אני אביא את המעלית. לא ייתכן שהבימה וכל אותם מוסדות אחרים, שאוי ואבוי אם לא הייתה שם המעלית. אוי ואבוי, תנסה לדמיין לעצמך מה היה קורה, כי יש חוק נגישות שמשנה את פניו כל פעם מחדש עם יותר החמרות. ואת פונה היום במכתב לגנץ. לא, אבל יש היסטוריה, וקיימתי ועדות וכו'. והמנהל האזרחי הגיע לשם, והסתכל עליי מנהל המנהל, כי אני דרשתי שהוא יגיע, והוא אמר לי, אני מבטיח לך שזה יקרה. זה יקרה, אנחנו ננגיש. הכל השתנה רק לאחרונה. פתאום אותו מנהל שאמר שהוא כן ינגיש את המערה, ויש תוכניות, יש תוכניות מפורטות, יש ברור, תקציב. ברור, ברור. יש הכל. רק צריך להתחיל את הביצוע, כולל את ההתנגדויות, כולל כל מה שהיה. היה צריך להתחיל, וזה לא מתחיל. ואני פונה, אני פניתי ליושב ראש ועדת חוץ וביטחון, וביקשתי ממנו לכנס ועדה בנושא, כי שם עשינו את הוועדות הקודמות, והוא לא מכנס. פניתי גם ליריב, אמרתי בהמשך לפנייה שלי ליושב ראש הוועדה, בסמכותך, כיושב ראש הכנסת, לבקש ממנו מיד לכנס, הוא פועל אנחנו בנושא. אנחנו עוד דקה יוצאים להפסקה, אז בואי נספיק עם אבל ה... אבל גם כן. לבני גנץ פניתי, וביקשתי זה ממנו... זה בעקבות הפרסום אתמול אצלנו. ודאי, פניתי אליו וביקשתי ממנו וגוללתי לפניו את הכל, ואני מחכה לתגובה, ואם זה לא יהיה, אני אזמן אותו בשאילתה דחופה, למשכן, ואני אבקש ממנו שיעלה ויצעיר למה הוא לא מגיש את... אגב, אמרת את כל הפואנטה, כי באותה אפשרות אתם יכולים כל אחד מחברי הכנסת לזמן את מנדלבליט, את ליאת בן-ארי, בדיוק. את כל מי שאתם רוצים, יש לכם בחוק סמכות לזמן אותם, והם חייבים לבוא. בדיוק. בוועדות. זה, לוועדות, כן, כן, לא סיפור. מעניין למה לא זימנו אותם. בוועדות. אפשר לזמן את ליאת בן-ארי, לשאול אותה על עבירות החוק, על עבירות שהיא עשתה. אפשר לזמן את מנדלבליט, לשאול אותו על התנהלות שלו. אפשר לעשות הרבה דברים, ולית פה נקודה מאוד מעניינת ש... באמת צריך לטפל בה. בדיוק. חברת הכנסת קטי שטרית, קצר, אנחנו עוד בפעם אחרת נוסיף. זה לא קצר מבחינת הזמן, אבל מבחינת הנושאים, ויש לי עוד המון על מה לדבר איתך. תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. בהמשך, כל הנושאים הבוערים, כמובן, גם על הקו, תהיה איתנו כאן בשיחת טלפון, עורך דין כנרת בראשי. אנחנו יוצאים להפסקה קלה, ומיד מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, עוד מעט אנחנו נהיה עם כנרת בראשי על כל ההתפתחויות של היום, ויהיו עוד התפתחויות, אבל זו התפתחות משמעותית, למרות שהפרקליטות ככה שמה לדעה, אסור לכם, אסור לכם, אסור לכם, בוודאי, קלונם יוצא החוצה, ואסור, אבל נבצרות, נבצרות מותר. תשמע, אתה אומר, אדון אילן ציון, אני רוצה להגיד מיום לך... מיום ליום תעצבני יותר ויותר. אתה לא יודע מה, אתה לא יודע איך אני הגעתי לפה. אני פשוט אני אומר לך את האמת, בועז, אני באמת מזועזע לגמרי, אני אומר לך. אתה יודע, אני מסוג האנשים שכל פעם, אתה יודע, בא ואומר, ואנשים, אתה יודע, בהתחלה לא מאמינים לי, עכשיו, אני, ככל שאני ממשיך, אני כל פעם לא מאמין לעצמי למה שאני רואה. אני, אם אתה זוכר, בתוכנית הקודמת, אני אמרתי שהם חותרים לנבצרות של נתניהו במשפט, זוכר? אמרת, כן. הרכב, שרגינה לו שלושה דיונים. ואפילו ענו לך שהוא לא יעשה את זה. כן, בדיוק, כן. וענו. ועכשיו, שים לב מה קרה היום, לא רק שהם לא מדברים על המשפט, הם מדברים בגלל שהוא תקף אותם. עכשיו, תקשיב, זה איום חד משמעי שיוצא מהפרקליטות לא לראש הממשלה, דרך אגב. אני רוצה להפתיע אתכם. לדעתי הם מאיימים עלינו. כי הם רואים שמי שתוקף אותם זה העם. אבל מה, הם לא יכולים לתקוף את העם, אז הם מאיימים שוב על נתניהו. אתה יודע, זה קצת כמו בכדורגל, שמאיימים להוציא את הקבוצה שלך לאיזה משחק רדיוס או משהו כזה, זה אותו דבר. אז אני רוצה להגיד לאנשים על משרד המשפטים. אתם עשיתם את הטעות הכי גדולה שלכם עכשיו, שיימתם בנבצרות. זה פשיזם. אנחנו, האנשים שבחרנו בראש ממשלה, ואתם אין לכם שום זכות, ואף אחד לא שם אתכם להכריז עליו כנבצרות. ועכשיו אני מודיע לכם, אתם תצאו לנבצרות. העם לא יפסיק לרדוף אחריכם, עד שאתם כולכם תצאו לנבצרות. ואני אומר לך, בועז, אני רואה מה קורה בשטח. הם לא מבינים מה קורה. אלפים של אנשים, אלפים, רוצים להתנדב, לבדוק אותם, לחקור אותם. אתה לא מבין מה הולך במדינה. העם היום מבין... אתה מחזק את מה שאני אומר כאן.
שיש בהחלט השפעה על הדברים האלה, על העם. יש השפעה... זה מה שאני אומר כל הזמן. בועז, יש, זה התחיל מפה מהתוכנית שלך, וההשפעה היא פשוט עצומה. זה מחלחל בכל מקום, וזה יגיע לשמאל, וזה יגיע לאולפנים, ואתה תראה שב-12 ו-13 יום אחד גם ידרשו את הפיתורים שלהם. ואני כבר מודיע להם עכשיו, תקשיבו טוב עכשיו, אני מודיע לכם עכשיו טוב, תקשיבו טוב. אנחנו לא נסיים את המאבק הזה, עם, זה בכלל לא נתניהו, הוא לא קובע שום דבר. דרך אגב, אם נתניהו יהיה בעדכם, אנחנו נהיה נגדו. אנחנו רודפים את מערכת המשפט, ואתם תלכו לכלא. אנחנו רודפים את הצדק במערכת המשפט. ברור לגמרי, זה ברור לגמרי שזה את הצדק. לא, אנחנו רודפים את הפשיסטים במערכת המשפט. אנחנו רודפים את אלה שרודפים אותנו. תקשיב, הם פשיסטים. מה זאת אומרת להכריז ראש ממשלה נבצרות? הוא נבחר בבחירות דמוקרטיה. אנחנו דמוקרטיה. מי שם אתכם חוצפנים? והעם ידע בדיוק במה הוא מצביע. מי שם אתכם בכלל? מי אתם בכלל? מי אתם תשתכריזו על נבצרות? מי אתם בכלל? ואני מודיע לכם, זה בכלל לא מנדלבליט. מה? זה, אני רוצה להגיד שנייה, בוא נבין רגע. זה המשנים שלו. אני עכשיו מדבר עכשיו אל ליטמן, אל זילבר, אל מומי למברגר ואליאת בנרי. אל ארבעה אלה אני מדבר. גם הם השליחים. הם מובילים את מנדלבליט. אילן, והם מקבלים הוראות כן. מלמעלה. אילן, הדבר הכי מדהים פה, בועז, שאנחנו רואים, אנחנו תחת מגפה. לא צריך לשכוח את זה, ואסור לשכוח את זה. ואנחנו רואים את ההנחיות של הפרקליטות ושל משרד המשפטים על כמה חופש המחאה הוא חשוב, לצערי ולדאבוני, יותר חשוב מתפילת יום כיפור בבית כנסת. זאת אומרת, הדבר הכי עליון, היום פרסם יאיר נתניהו את ההתכתבות שלו עם המשטרה, ראית את זה, שאם בן אדם רוצה לצאת מסגר מהעיר לטובת הפגנה, הוא יכול, אבל הוא רוצה לצאת להתפלל, הוא לא יכול. הדבר שהם שמו בראש מעייניהם... רוצה להגיד, אני הולך להפגין נגד הבית כנסת. בדיוק, הדבר שהם שמו בראש מעייניהם, זה הנושא של חופש המחאה וחופש הביטוי. אבל מה, רגע, אבל מה? שראש הממשלה בא ונותן ביקורת ומשמיע את ההערות שלו כלפי זה, אז זה כבר לא חופש הביטוי. זה ישר תצא לבקורות. אנחנו נמשיך עם העניין הזה, כי עורך דין כנרת בראשי מצטרפת אלינו, כאן לתוכנית, קו הטלפון, אהלן. היי, מה נשמע? בסדר, תשמעי, היום עשית מהלך מאוד מאוד חשוב, פנית בעתירה. קודם כל תסבירי לנו מה מדובר, למי שאולי לא יודע, ואז אני אכנס קצת יותר לעובי הקורה. מדובר בתמלול של שיחה בין מנדלבליט לבין אשכנזי, תמלול שמוכיח כי מדובר בשיח עברייני לחלוטין, ולא בין רמטכ"ל לבין פצ"ר שהוא היה דאז. עולות עבירות חמורות מאוד מהשיחה ביניהם, עבירות שאינן יכולות להכשיר את השיחה הזאת כהאזנת סתר, ובכל זאת שי ניצן, בגלל גם שהוא מוזכר, אגב, בתוך השיחה הזאת, קבע שכך הבנו היום, שמדובר בהאזנת סתר. אז אנחנו נפעל כמובן מחר מול בית המשפט העליון בבקשה להסיר את האמירה הזאת של הפרקליטות, ששלחה פשוט איום לכתבים, איום לכתבים, כדי שהם לא יפרסמו את העתירה הזאת ואת התמיול בה. או אלינו כדי שנסיר, כמובן. מה? או אלינו כדי שנסיר את מה שפרסמנו. ממש איומים זה היה אפשר לומר. זה היה איום במפורש. אגב, זה גם לא חוקי מה שהם עשו, אוקיי? אני חושבת אבל גם שהם, אתה יודע מה מצחיק בכל הסיפור הזה? שמרוב שהם מכניסים את עצמם לפלונטר עם השקרים שלהם ועם ההשתלטות העוינת שלהם על כל מה שהוא דמוקרטי במדינה, ועל כל מה שהוא חוקי במדינה הזו, אז הם לא מבינים איפה הם פוגעים בעצמם. כי יש להם פגיעה חד משמעית, הרי בעצם העובדה שהם שלחו את ההודעה הזו, שהם שלחו לתקשורת, הם פגעו לעצמם בתיק אחר שהם מנהלים, מול מי שהיה אז יו"ר לשכת עורכי הדין, אפי נווה, מי שעמד בראש לשכת עורכי הדין, עורך דין אפי נווה, הם השתמשו בטלפונים שלו תוך כדי האזנת סתר. ועשה את זה לא אחר מאשר שי ניצן. אז מה לעשות? לא חוקי, לא חוקי גם שם. כן, אני חייב לומר לך שלגבי האזנת סתר, זה כל כך הזוי ההגדרה כן. הזאת לדבר הזה, כי הרי בצבא יש הקלטות נפח. זה לא משהו מוסתר שבאו ועשו למישהו, גם אם הוא רצה לחבות את ה... גם אם הוא חשב שהוא לא מוקלט באותו רגע, אבל המקום עצמו מוקלט, זה כולה תקלה טכנית. אבל זה לא האזנת סתר. הקירות האלה מקלים... לא, אני אגיד לך עוד משהו. גם מה שכל הזוי פה, זה שמי שמבקש לחבות את ההקלטה, זה מנדלבליט, זה בכלל לא אשכנזי. זה לא הרמטכ"ל עצמו עכשיו. בלשכת רמטכ"ל לא יכולה להיות האזנת סתר.
בדיוק, והחוק. בדיוק. זה החוק. בדיוק, החוק על זה אני מדבר. החוק אומר שבלשכת רמטכ"ל לא יכולה להיות האזנת סתר. מתי לא השתמשו בשיחות מתוך לשכת רמטכ"ל? כשמדובר בעניינים האישיים שלו בינו לבינה, כשמדובר בדברים באמת אישיים שלו, אם לדוגמה עם הרופא שלו. הרי למה עשו את זה? עשו את זה מאחר ורמטכ"ל מחזיק בידיים שלו מידע של ביטחון המדינה. עכשיו תחשוב שמחר מחרתיים ממנים רמטכ"ל לתפקיד הכי בכיר בצה"ל, ובסופו של דבר הוא יצא כמי שמשתף פעולה עם האויב. יזוי, יזוי, יזוי כל הסדר. אני חייב גם לומר לך שבנוסף אגב להודעה שהפרקליטות הייתה היום שלחה לכולם, לעיתונאים, לי עוד הוסיפו באופן פרטי, כך, אני מודיע לך פעם נוספת רשמית שמדובר בהזנת סתר כפי שכבר פורסם בעבר, ומפנה אותך לסעיף 2ב לחוק ההזנת הסתר. עד כדי כך, הם היו לחוצים מהפרסומים האלה היום, אבל... לא, אבל אני לא אניח. כן, כן, אני רוצה, אבל בואי ניכנס כנרת לאובי הקורה. כרגע בלי הציטוטים, אבל לאובי הקורה, ממה שעולה שם, הגדרת את זה הכי נכון, שיח עברייני, ובוא נגיד שהאנשים האלה שמשתתפים בשיח הזה, לא יכולים להיות בתפקיד שלהם. לא יכולים להיות. אני רוצה רק להגיד משהו אחד, אוקיי? לטובת כל המאזינים. מנדלבליט חתם על כתב אישום נגד נתניהו, ראש ממשלת ישראל, נבחר ציבור, על עבירות פחותות ממה שהוא עבר. חד וחלק. תיק 2000 שהוא חתם עליו נגד בנימין נתניהו, זה פחות ממה שהוא עשה. רק שתדעו לכם. האיש הזה יושבים אצלו ועוברים אצלו שימועים, נבחרי ציבור, בעבירות פחותות ממה שהוא עשה. יש לנו עד סוף החודש התיישנות על העבירות האלה. אני לא רוצה לראות את בית המשפט לא דן בעתירה הזאת ולא עושה צדק עם אזרחי מדינת ישראל. מה שקורה פה זה שערורייה אחת גדולה. החשיפה של עמית סגל, העתירה שלי, כל הדברים האלה, אלה דברים שבית המשפט העליון לא יכול לבוא ולדבר איתנו במונחים כאילו משפטיים לאנשים, לא לנו, אני מבינה את השפה הזאת, להדיוטות, אנשים שלא למדו משפטים, ולבוא ולהגיד, אנחנו לא דנים בזה, נקודה. לא. יש פה אינטרס ציבורי מובהק, שבית המשפט העליון חייב, לא צריך. כן, רק שבית המשפט העליון, האינטרס הציבורי לא מעניין אותו, זה צריך לומר, ואנחנו יודעים את זה. כנרת, אנחנו כמובן איתך יחד נמשיך לעקוב אחר הנושא הזה, ישר כוח גדול על העתירה הזאת, וכמו שאמרת, לא מוותרים, ממשיכים הלאה. לא בהחלט בעיין. וצריך גם להזכיר את עורך דין יורם שפטל, שהוא זה שנעשה כתף איתי את העצירה. אכן. זה הכי חשוב. תודה, תודה רבה. תודה, תודה. טוב, שמענו את הדברים, וצריך גם לומר, רגע לפני הפסקה, עוד דקה, אנחנו נצא, עוד שתי דקות נצא לעוד הפסקה, אבל שיורם שפטל עצמו אומר, הרי הם לא יעשו שום דבר. זה מעתירה לעתירה, ומפנייה לפנייה, ויש עוד בקנה עוד דברים. אגב, רק להסביר לצופים שלנו, ולכל מי שעוקב אחרינו, שמה שהיום פורסם, או מה שמופיע בעתירה, זה קמצוץ. בסדר? יש שם חומרים מטורפים. שתבינו, יש שם חומרים מטורפים, לא הכל ברף הפלילי. יש שם אבל חומרים מטורפים, שאם אתה משייך אותם לפרצוף של האנשים, אתה אומר, אלו, מה קורה כאן? יש שם חומרים מטורפים. תראה, אין לי ספק שזה קמצוץ. אתה יודע כמובן, אני יודע שאתה יודע. אבל אין לי גם ספק שבית המשפט העליון לא יעשה דבר. ובית המשפט, כמו שיורם שפטל אומר, כמו שכנרת אומרת, קודם כל אני רוצה מאוד לחזק אותם על מה שהם עושים. צריך להבין, הם השולחים של מנדלבליט. בוא נגיד את האמת, כולנו יודעים. בוא נפסיק עם כל ה... לשחק אותה. העם כולנו, כל הצופים שלנו יודעים. מי עומד מאחרי זה? זה חבורה של אנשים בבית המשפט, אני לא אומר כולם אגב, חבורה של אנשים בבית המשפט העליון, וכל מה שמנדלבליט פולט, כל מה שהמשנים שלו פולטים, מקבל אישור מראש ואור ירוק מלמעלה. שלא יהיה פה שום ספק. זה כמו ללכת להורים של מישהו שלחו אותו, ולהגיד לו, לא, הוא שלח אותם. השורה התחתונה של מה שאנחנו רואים בימים האחרונים, זה כולל את קרית ברש, כולל את הפרסומים בערוצים האחרים על כל הסיפור סביב מחש, והציבור מסתכל על זה ואומר, זה יום הכיפורים של מערכת המשפט הישראלי. ואנחנו מתקרבים עכשיו ברוח הימים האלה לעשרת ימי תשובה. ואני גם רוצה להפנות אצבע מאשימה למחנה שאני... יום הכיפור היחידי זה הדגים בליכוד, זה יום בדיוק, כיפור. אז זה הדגים האלה שיושבים ממשלת יעני, ימין כמה... שנים על גבי שנים, והם יותר גרועים משמאל בהתנהלות שלהם. לשמאל לא היה נותן שיעשו לו דבר כזה בחיים לו. אז בדיוק לזה אני מתחבר. במהלך השנים האחרונות, המחנה הלאומי היה בשלטון,
והמחנה הלאומי נתן לגיטימציה לאותם פקידים להיות בכיסאות שלהם ולצבור עוד ועוד כוח עד שמה שקרה שהגולם קם על יוצרו. ואנחנו צריכים לעשות חשבון נפש כממשלה ולראות איך הדבר הזה בא בגללנו. כבר נמשיך עם העניין הזה, אני רק רוצה, עשיתי שיעורי בית ככה, ביקשתי שישלחו לי את הרשימה של, דיברתי כאן, שאמרתי לקטי שטרית, לחברת הכנסת, שהם יכולים בעצמם לזמן את ליאת בן ארי ואת מנדלבליט, ובהפסקה שאלת אותי מי החברים. אז הנה, מי שיכול לזמן את מנדלבליט וליאת בן ארי, הקשיבו שם חברי הכנסת, השרים העיקרים, כי אתם עוקבים אחרינו, בואו תקשיבו, שאנחנו יודעים שאתם יכולים, אתן לכם רק טיפ. אז אפשר לזמן את מנדלבליט וליאת בן ארי לוועדת חוק, חוקה ומשפט בעניין עבודתם. אוקיי? ומי הנציגים? מהמחנה הלאומי, בואו תשמעו, שיש לזה מספיק ידיים וכוח. יושב ראש הוועדה הוא חבר הכנסת יעקב אשר משס. זה שס, זה רק ביבי, אתם זוכרים, זה הקמפיין בשתי הבחירות האחרונות. חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, גם הוא משס. חבר הכנסת אוסנת מרק, שהיא מהליכוד, גדעון סער מהליכוד, אריאל קלנר מהליכוד, שלמה קרי מהליכוד, ואיילת שקד מימינה. הנה, יש לכם פה מספיק ידיים כדי לזמן את ליאת בן ארי ואת מנדלבליט לבדיקה בעניין עבודתם. ואני מבטיח כאן אישית שאני פונה לכל אחד מכם לשאול האם אתם מתכוונים לזמן, ולכולכם גם יחד. ובואו נראה מה תעשו, ואז נספר לציבור בישראל כיצד פועלים בממשלת הדגים הימנית. האם הם ממשיכים להיות דגים, או הם מחליטים להיות פורל, הדג היחידי ששוחה נגד הזרם. מעניין, הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, אני אומר, תתחיל ככה עם ההודעות, אמר לחברי הכנסת לבדוק, אגב, יעקב אשר אמרתי שס, יהדות התורה כמובן. נכון. אבל זה אותה עוגה. כן, אותה עוגה, טעם אולי טיפה שונה, אבל חייבים להעביר אותו צד של העוגה. לא העוגה של 12 שנראית קטנה בגרף, אלא עוגה גדולה. כן. כן, עוגה אמיתית. חייבים להעביר לציבור נקודה אחת לגבי הנבצרות והשערוריה הזאת של כאילו רמיזה, ראש הממשלה, אל תתעסק איתנו, שב בשקט, אל תעיר הערות לו במקום, כי אנחנו נוציא אותך לנבצרות. אני אומר, בוא. תוציא לנבצרות. אתה יודע למה? כי החוק שעבר של ממשלת החליפין מדבר על זה, והציבור צריך לדעת את זה, בועז, שהחוק אומר בצורה מפורשת שאם מוציאים ראש ממשלה לנבצרות, שלא מסיבות בריאותיות, זאת אומרת, שלא בגלל חס וחליל הסיבה הבריאותית, אוטומטית הממשלה מתפטרת והולכים לבחירות. עכשיו, מנדלבליט בא, מה בעצם הוא אומר? הוא אומר שהוא, לא רק שהוא שולט על ראש הממשלה ומכתיב לו מה להגיד, הוא גם מחליט מתי הממשלה תתקיים ומתי הממשלה לא תתקיים. כי אם הוא מחליט כרגע על נבצרות של ראש הממשלה, אחר שהוא כבר החליט שלא תהיה נבצרות, הוא מוציא את מדינת ישראל באירוע הזה של הקורונה בשיא הגל לבחירות. אני בטוח שאם הוא יקבל את ההחלטה הזאת, הציבור יבוא איתו חשבון בצורה הזאת, שילכו ויצביעו ויגידו, אתה חושב שאתה יכול לקחת אותנו לבחירות, לגרור את המדינה לטיול בפארק? אנחנו נראה לך מה זה. התשובה תהיה בקלפי. זאת התשובה תהיה. אני אומר לך, אני חולק עליך, ואני אגיד לך מדוע גם. אני חושב שאנחנו פשוט, בדברים שאתה אומר כרגע, אתה כאילו מקבל את הרעיון שיש בכלל אופציה שהפרקליטות והיועץ המשפטי לממשלה יכריזו על נבצרות של ראש ממשלה. אדוני, זה הפיכה. מעולה? לא, זה לא מעולה, סליחה. זה לא מעולה, זה לא עניין. אנחנו נהפוך את ההפיכה. לא, אני לא מקבל את זה, סליחה. אתם כל הזמן חושבים שאפשר ללכת לקלפי ולפתור הפיכה, זה לא עובד ככה. אלה דברים חמורים ביותר. נכון. אם הם מעיזים לפטר ראש ממשלה, כל העם צריך להיות מחר בפרקליטות וליד בג"ץ. בסדר, כל העם יכול להיות עד מחר, זה לא יעזור לו כלום. רק קלפי זה כל העם. אגב, הקול של העם הוא בקלפי. אבל בועז, אנחנו, אני כבר רצינו את זה כבר ויכוח את זה הרבה פעמים, אני חלוק פה איתך. אני יכול להיות חלוק עד מחר, אבל אתה יכול גם לעמוד על הראש, אבל לא יעזור לך. בלי רוב ממשלה, ממשלה שהיא ימנית, זה לא יקרה. עם שר משפטי כמו ניסנקורן. חבר'ה, סליחה, אני לא מסכים איתכם. אני אומר לכם, לדעתי, אתם יכולים להתווכח איתי עד מחר בבוקר, שיש משמעות ליציאה של אנשים, של המחויבות של אנשים, דיברנו על זה כבר. הפגנות יש להם משמעות. ראיתם עכשיו את ההפגנות של כמה אלפים של אנשים? אילן, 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 אחי, אתה חי בסרט, ואני אסביר לך למה. כי כשבאים להפגין ליד חיות, מזיזים אותם קילומטר, וכשבאים ליד דברים, מזיזים אותם קילומטר. זה לא הנקודה. שנייה, לחש סיבורי בועז, עצר לא בקבקה. שנייה, תן לי לסיים. גם אם יהיו 100,000 מחר, ליד בית המשפט העליון, או איפה שאתה רוצה, הם ישימו עליך קצוף. לא עכשיו, נכון. רגע, לא איך, נכון. שנייה, תן לי לסיים, תן לי לסיים, אחר כך תגיב. קודם כל, שנינו יודעים שני דברים. אחד,
שהימין לא יבוא גם לא 40 אלף. לא מסכים. אתה לא מסכים. אנחנו רואים מה קורה, אבלות יום אחרי יום. שנייה. היום? שנייה, תן לי לסיים, אבל תן לי לסיים. לא קורה שום דבר ולא יקרה שום דבר. שתיים, הם עושים מה שהם רוצים, ואני אסביר לך למה. כי גם בן אדם שעומדים לו מסביב לבית כולם, לא יסכים ליפול. כי אתה יודע שמה שאחד נופל, כולם נופלים. אני ואתה מכירים כמה סיפורים שעוד לא פורסמו, שאם אחד נופל, כל השרשרת נופלת, והם שומרים אחד על השני. נכון, נכון. ממשלת ימין אמיתית, לא בלוף כמו שהיה, גם לא בתקופת בנט שקד. זה היה בלוף. אם לא נעשו דברים, זה היה בלוף. אוקיי? ממשלת ימין אמיתית. כן, עם ימינה של היום, אני לא אומר, אבל עם ממשלת ימין אמיתית, בלי כחלונים, בלי ליברמנים כאלה. ממשלת ימין אמיתי של 61 פלוס, שתבוא באמת לעשות את דברו של עם ישראל, היא הדבר היחידי שיכול לשנות. גם מיליון איש מסביב לבגץ, אני אומר לך, זה לא חומה שטיפול עם שופרות, זה לא כלום. כי אם אחד נופל, כולם נופלים. עכשיו, אתה מוכן לשמוע את התשובה? כן. אני לא מסכים איתך, ולא זכותך למילה, ואני אגיד לך גם למה. קודם כל, אני מזכיר לך שאתה אביב, אתה זוכר את האביב הערבי? אתה זוכר. אנחנו לא... עכשיו, לא, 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 למה לא? אני לא... להבדיל, אתה עושה לי פה השבוע. אני לא מדבר על אלימות בכלל, לא, לא, תתפלא. דרך אגב, אני אספר לך, לא יודע אם אתה יודע, אבל אני נכנסתי לארגונים של השמאל, הסתכלתי מה הם עושים, אוקיי? יש שם אחד הארגונים הכי כישרונים, אני חייב לומר, שהוא מתבסס על מה שנקרא, שים לב טוב, מתווה פופוביץ'. פופוביץ', סרגי פופוביץ' זה אדם שהתמחה בהפיכות, דרך אגב לא אלימות. מסתבר שכבר חזרו לדבר הזה זה 6 פעמים בעולם, והיום יש לו ספר, והם עובדים לפי הספר הזה. ותדע לך שלמחאות ציבוריות לא אלימות אגב, יש השפעה אדירה ואפשר גם להפיל שלטון ככה. ודרך אגב, זה לא סותר את מה שאמרת, כל מה שאמרת נכון, ויש רק אפקט, דבר אחד ששוכח. הפוליטיקאים לא זזים בלי לחץ ציבורי. ואנחנו צריכים, אנחנו מדברים עכשיו לבייס שלנו, לצבא שלנו פה עכשיו. האנשים האלה צריכים להראות מחויבות. אילן, החוק יכול להשתנות בלי רוב בכנסת? אני שואל אותך שאלה. תענה לי, תשובה, עזוב. עזוב עכשיו את כל הפילוסופיה. החוק יכול להשתנות בלי רוב בכנסת? לא, אתה צודק. נגמר הסיפור שלך, עזוב אותך. נו, די, חבר'ה, בלי שינוי חוק לא יקרה כלום. לא, אתה צודק. גם אם בג"ץ יגיד, לא ישנו את החוק, לא יקרה כלום. בועז, אתה צודק, זה מה שאני אומר. לא, אבל זה לא הנקודה. אתה צודק, אבל יש אלמנט נוסף שאני מכניס אותו. עכשיו, יכול להיות שנצליח להגיע בלי לצאת. יכול להיות שנצטרך לצאת. אבל היציאה היא דווקא, לא באלימות, הקטע הזה. רגע, הקטע הזה מחויבות, חבר'ה. ואנחנו, דרך אגב, אני אומר לך, אני רואה את המחויבות של העם יוצאת החוצה, רואים את זה עם ברשתות. דרך אגב, כל הפאניקה הזו, שוב, אין בפאניקה. אני בעד שיבואו מיליון איש ויקיפו את בג"ץ. לא צריך מיליון, לא צריך מיליון. אני בעד מיליון. לא, אני לא... אגב, אני מוכן לעמוד בראש המחנה גם שיבוא. אבל לא צריך מיליון. אבל שוב, אתה צריך 61, לא דגים, שישנו את החוק. בלי זה, גם המיליון לא יעזרו. מסכים איתי? זה הכל. צריך קודם את הקלפי. צריך לצאת, רק צריך לצאת לקלפי. כמה שבועז ואני היינו פה בערב הבחירות האחרונות, היה בשלוש מערכות, כל פעם אמרנו את זה, הציבור הימני לא יצא וכן יצא. עכשיו שרואים את הריקבון ואת הסירחון ואת החשדות לכאורה על שחיתות מאוד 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 חמורה, מאוד חמורה בתוך המערכת, כל אזרח ישראלי שנשמע את הדמוקרטיה באפו, צריך לבוא ולהגיד, אני רק את הקול שלי לא נותן לדבר הזה. כי למה? כי היום זה ראש הממשלה, ואם הם חזקים על ראש ממשלה, שהוא כל כך עוצמתי כמו בנימין נתניהו, מה זה, מה האזרח הקטן שווה? הם מרסקים את האזרח הקטן. אני לא מסכים איתך בכלל. לכן, רגע, לכן הציבור, לכן הציבור, שנייה, הציבור, המענה של הציבור, חייב להיות פעם אחת בקלפי, כי אנחנו יודעים שהחומר הגולמי של מחנה הימין הוא מעל 60 מנדטים, בועז. הוא יכול להגיע ל-65 ו-70 מנדטים, ואז יהיה אפשר למנות שר משפטים שבא לשנות. וכל עוד זה לא יקרה, לא יהיה פה שינוי. אתה מסכים איתי, לא, לא, מצינו את הדיון, אני רק שאל אותך שאלה. אתה מסכים איתי שאם הייתה עכשיו ממשלת ימין אמיתית, והייתה מעבירה את החוק שאנחנו כל כך רוצים שיעבור בנושא בגץ, לא היה צורך בהפגנות? לא. אני חושב עדיין ש... אני אומר לך, בשביל לתת להם את הפלפל, סליחה... עזוב את הפלפל, אני שואל אותך עכשיו, יש... אבל עניתי לך תשובה, עניתי... ברמה התיאורטית, בועז, התיאורטית אתה צודק. אילן, תקשיב לשאלה. אבל לא מסכים לך, מה אני יכול לעשות? אני מנהל את הדיון, תן לי רגע. ברור. תקשיב לשאלה. אם עכשיו 61 אמרתי אמיתית, של אנשי ימין, בראש שלך, בראש שלי, בראש של נועם, בסדר? אמיתית, לא דיברתי עכשיו על הדגים. כן. שהייתה באה ומשנה את החוק, מיוזמתה, לא היה צורך בהפגנות. לא בטוח בכלל, אני אגיד לך גם למה. כי אני אגיד לך מה, יש לנו פה עסק, תקשיב. חברנו היקר אלי ציפורי כותב, אתה יודע, פוסטים מדהימים, והוא עכשיו קורא לכל הארגון הזה ארגון פשע. עזוב, אבל לא, לא, אני רוצה לדבר, לא, זה התשובה שלך.
יש לך פה עסק עם ארגון פשע, מה אתה לא מבין? אתה תנסה, בוא, תקשיב. זאת אומרת, אתה אומר שהחוק גם לא עוזר. אני, לא, זה בדיוק מה שאני רוצה להגיד. אז בוא נזכור אותה, בוא נלך הביתה, נעבור לשוויץ. אנחנו בהפיכה, מה אתה לא מבין? מה, עוד לא הבנו? אבל אני לא מדבר על ההפיכה, אני שואל אותך. אבל מי אמר ש-61... אני שואל אותך. אבל ה-61 לא תצליח לגבש להם. אז מה שאתה אומר, במילים אחרות, שום דבר לא יעזור. לא, אני לא מסכים איתך, זה לא מה שאני אומר. אני אומר שברגע שהעם יהיה בזעם אדיר, אתה תראה שהם לא יעזו, הם ירידו את הראש שלהם. אני רוצה להגיד לך, אנחנו צריכים להעביר להם. אנחנו פה מלחמה פה מאוד מאוד קשה, עם ארגון פשע לכל דבר. אני אומר את זה בצורה אמיתית. לא סתם אומרים מאפיה אמיתית, זה באמת אמיתי. ואנשים האלה, ומה שמתגלה כל רגע, תקשיב. ידידי היקר, הממשלה הזאת, בוא נעצור. הממשלה הזאת מורכבת, הממשלה הפריטטית הזאת מורכבת משמאל וימין. אוקיי? משמאל וימין. השמאל זה מפלגת בגץ. שנייה. בסדר, לא משנה איך קוראים למפלגה הזאת. השמאל, כן? יש לו את האנשים שלו שלא רוצים את השינוי. למה? מה זה משנה עכשיו? הוא מושפע מהאנשים שלו. הסיבות לא משנות עכשיו, בסדר? הם אומרים לך בפה מלא, אנחנו שומרים עליהם, אתם רוצים לבצע הפיכה. מסכים איתי? אוקיי, אתה צריך להשפיע על הימין. העם צריך להשפיע על הימין, לא על השמאל. השמאל לא יעשה שום דבר. זה תפיסת עולמו. הוא רואה את זה ככה, אוקיי? השמאל גם גורם לזה, השמאל דחף את האנשים האלה. עכשיו, אתה צריך להשפיע על הימין, ואני שואל אותך, אם אתה לא צריך כבר להשפיע על הימין, הימין יושפע כבר, בסדר? לא הושפע עדיין. אני שואל אותך שאלה תיאורטית. אבל אני שואל אותך שאלה תיאורטית, אם הימין הושפע, וכמה ממשלה חדשה, עכשיו היו בחירות, כמה ממשלה חדשה, שכל הדגים בה קרישים. כולם רואים לוויתנים, לאכול אותם פאקמן, אנחנו הולכים עכשיו, לא פסקת התגברות, על חוק מלא, 66 נגיד חברים. קרישים כאלה כן. יפה, אתה מסכים איתי? ואז זה מייתר את ההפגנות. זה מה שאמרתי, תודה רבה, הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, איך הזמן טס לו מהר, הקרישים לוקחים לנו מהזמן פה, זה בעייתי, זה בעייתי. אני רק רוצה להציף לכם עוד דבר על האפשרות של חברי כנסת לזמן לוועדות, בואו ננתח את זה קצת יותר, בסיוע של הנה אלקובי היועצת שלנו כאן בתוכנית. כך, אפשר לזמן את ליאת בן ארי ואת הפקיד האחראית, תקשיבו טוב, ברשם העמותות במשרד המשפטים, שרשם את עמותת אפק שקם עבור פרויקט הבנייה בראש העין, ואת אותו פקיד שאחראי על המשך טיפול תיק העמותה באופן שוטף. הרי שיקרו לכאורה ברישום מסמכי העמותה, משרד המשפטים נמנע לטפל בעמותה שפעלה לא כדין. מי שאחראי על היעדר נקיטת אכיפה צריך להגיע לוועדת חוק, חוקה ומשפט לתת תשובות. וזה, שמות שיקרנו קודם, יכולים בדקה אחת... כל הכבוד לה. לגמור את הסיפור הזה. ואנחנו צריכים לעבוד על זה שהם יעשו, לצערי, כן. אנחנו נבחרי הציבור, אבל אנחנו צריכים לדחוף את, את העגלה, להוציא את הדגים מהמים. בדיוק. לצערי, כן. אולי לקראת שבת תמיד שאוכלים דגים, אולי הם ייצאו קצת החוצה. טוב, נועם, אתה לא הרבה יודעים, אולי לא זה, היית ביום אל-חירן, ביום האירוע. כן. היית אז יועץ השר לביטחון פנים של גלעד ארדן, היית שם... בזמן שמעת באוזן גם את המפכ"ל, אלשיך, את כל הדברים מסביב. תן לנו קצת... קודם כל, את היום הזה אני לא אשכח בחיים שלי, לדעתי. גם צריך לזכור שהיינו בסוף בצהרי היום בהלוויה של שוטר. נכון. אני זוכר בדיוק לפי דקות, אבל הסיפור הוא לא אום אל-חירן. הסיפור הוא שמאום אל-חירן נולדה מלחמה עקובה מדם בין משטרת ישראל למחלקה לחקירות שוטרים. המלחמה הזאת חצתה... את כל הגבולות, באמת זה קצת מזכיר את הסדרה של תאגד, את הסדרת מנאייק. תבזבז אתה כסף בלצפות, לא אני מספיק, לוקחים לי כסף. אין לי מושג דרך אגב, לא ראיתי מעולם. זה סדרה שבדיוק מדברת על המלחמות האלה. מלחמת עולם בין המפכ"ל אלשיך שהחליט באופן נחרץ, הדבר הזה פיגוע, ומח"ש החליטו באופן נחרץ, אני לא חוסך במילים, ככה הם דיברו עליו, שאלשיך שקרן, ואז נהייתה מלחמה. אבל מה הסיפור באמת פה, וזה צריך הציבור להבין, וזה גם כל החשיפה של עמית סגל פה בכל האירוע הזה, שעמד בין המחש למשטרת ישראל, עמד בן אדם אחד, אתם יודעים איך קוראים לו? שי ניצן. שי ניצן, הוא עמד באמצע. הוא אמר, רגע, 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 ילדים לא לריב. למה לא לריב? יש לנו עכשיו דברים יותר חשובים מהמריבות שלכם. זה לא משנה אם תייחו במשטרה, אם שיקרו, אם עשו עבירות אתיות חמורות לדידו של ראש מחש. זאת אומרת, ראש מחש, זה מה שהוא טען על המפכ"ל. אני לא מכריע כרגע מי צודק או מי לא צודק. עמד שם שי ניצן, וזה החשיפה וזה הטענה, ששי ניצן קידש בצורה שאין לה אח ורע את הסיפור של חקירות ראש הממשלה, והוא אמר להם, חברים, עכשיו לא מוצאים שום דבר. הכל לטטות מתחת לשטיח, כי יש משימה.
והמשימה היא ברורה. והיום אנחנו רואים את הפירות של המשימה שיש כבר משפט. זאת אומרת, אז זה רק היה בנושא החקירות. אבל המלחמה שם, אני זוכר את הצעקות בחדרים, ואני זוכר את השיחות עם השר, עם המפכ"ל, איזה האשמות קשות הוא מאשים את המח"ש, לזכור, מח"ש זה הפרקליטות, כן? מח"ש זה מחלקה בתוך משרד המשפטים. ואני זוכר את הטענות שעלו ממח"ש בשיחות שאני הייתי נגד המפכ"ל על שייך דברים מאוד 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 חמורים, ובאמצע עמד אחד שהשתיק את הכל, כי הייתה לו משימה, הוא כותב את זה במייל, פורסם במייל. הוא פורסם במייל, הוא השתיק את כל האירוע הזה, ויש תכתובו לכל הדבר הזה, וזה נחשף כבר, ויש עוד הרבה חשיפות בדרך, שהוא השתיק, כי הייתה לו מטרה והייתה לו משימה, והיה לו רצון לייצר שקט למערכת. כי המערכת בשקט, המערכת יודעת לסמן אנשים. הייתי רוצה להוסיף, תראה. קודם כל, כל מה שאתה אומר, אני באמת מדהים, אבל הייתי רוצה להוסיף עוד רמת חומרה למה שאתה אומר. שי ניצן לא רק היה מין כזה המפשר. שי ניצן הקריב את מח"ש, שימו לב טוב, הקריב את מח"ש בשביל המפכ"ל. עכשיו, זה נשמע הזוי, כי מח"ש, לכאורה, זה יחידה בפרקליטות, כן? שאמורה לבדוק את המשטרה. איך פתאום שי ניצן, פקיד המדינה, מקריב את מח"ש? ודרך אגב, לא אני המצאתי. יש עכשיו עתירה של דובי שרצר. שהיה קצין מסתיין במח"ש, שהוקרב, נזרק אגב. כן, גם נגדו זה... יש דברים, לא, אבל אני, בסדר, אני, כן, צריך להגיד את האמת. אני אומר לך, אחרי ששמעתי... גם נגדו תביעות. אחרי ששמעתי היטב גם את... כמה שאני זוכר, כן, אם אני לא טועה, אילן סרדל, שהיה מפקד תחנת זבולון ותפרו לו תיק. לא, לא, אבל... תפרו תיק לאחד שהיה... אתה, אני חושב שזה היה בתקופה שלכם, היה בריצה לכיוון מפכ"לות בדרך שהוא עבד. כן, כן. תפרו לו תיק על כלום, הוא הגיש 5 מיליון שקל תביעה נגד מח"ש. אבל סעדה תומך בדובי שרצר, דרך אגב, אפרופו, בעתירה שלו, והם אומרים דברים מאוד מאוד חמורים על שי ניצן. עכשיו, בואו רגע נבין מה אוכבן מאחורי זה, וצריך להבין איך זה מתקשר לנתניהו. צריך להבין, המפכ"ל זה העמדה הכי חשובה בשביל הפרקליטות, בשביל לשלוט במשטרה. המפכ"ל הזה, רוני אלשיך, בהתחלה היה בכלל כאילו מינוי של נתניהו ותמך בו, ואז הייתה את הפרשה הזו עם אומן חירן, הוא קבע שזה מחבל. והתקשורת התחילה לתקוף אותו, מח"ש אמרו שהוא מבלבל במוח, אוקיי? ואז נוצרה סיטואציה שאלשיך ניסה לצאת טוב בתקשורת, היה גם עליו לחץ עם פרשת ריטמן גם, שני הדברים האלה בסופו של דבר, זה מה שגם עמית סגל אומר, גרמו לו להתהפך. ודרך אגב, מאחר שהמפכ"ל הזה הוא המפתח של הפרקליטות בשביל הרדיפה אחרי נתניהו, שי ניצן תמך בו לחלוטין. תקשיב, זה הגיע לרמות שאלשיך הגיע לבית, כן? לבית של ראש מח"ש, שם ישבו דובי שרצר, איים עליהם, תקשיבו טוב, אני יודע איך לפרק ארגונים, ממש איים עליהם. ואני רוצה להגיד לך, כשהם הלכו לשי ניצן, הם קיבלו כתפיים קרות, למה? הם פתאום הבינו שהקריבו אותם. עכשיו צריך להבין עוד דבר, איך יכול להיות שהפרקליטות מינה מקריב את מח"ש? אני אומר לכם, כי הפרקליטות למעשה כבר השתלטה על המשטרה, היא לא צריכה את מח"ש יותר. לכן הפרקליטות והמשטרה זה גוף אחד היום. המשטרה היא משטרה של הפרקליטות. ולכן מח"ש כבר הפכה להיות איזה מין סרח עודף כזה. מינו שם איזה מישהי חלשה, אף אחד לא שואל אותם, הכוח שלהם מאוד נחלש, למעשה הגוף הזה נוטרל. כי היום המשטרה והפרקליטות זה אותו דבר. וזה מה שאנחנו רואים היום. אין לנו יותר משטרה עצמאית. אני גם שומע מתוך המשטרה, מאוד, מאוד יחידות וכו', כפה שאמרתי פעם קודמת, הם נכבשו על ידי הפרקליטות. אילן, עוד חצי דקה, אני רוצה ממך, אבל לא יותר מחצי דקה. בבקשה. כדי להעביר את הדברים שדיברנו קודם, כי כותבים כאן תגובות, וידעתי שזה ילך לשם כי לא הבינו. הפתרון שאילן צודק, כותבים לנו, צריך לזעם של כל העם, כותב לנו איציק מלונדון, ופשוט השופטים יברחו מבית המשפט. לא זאת הייתה הכוונה, לא אביב ערבי ולא כלום. אתה קראת להפגנות של המונים. אני רוצה, המונים סביב את המשפט, שהבינו, לא מדובר פה באלימות ולא כלום. אני יותר מזה, אני אומר, אני יותר מזה. ידעתי שיקחו את זה לשם, כן. אני להגיד. אז אני אומר, אני מדגיש עוד פעם, אני נגד מוחלט של אלימות. ודרך אגב, שתדעו, גם הארגונים הכי חכמים של השמאל היום, יודעים את זה. אלימות זה הדבר הגרוע ביותר. אתה לא נלחם נגד ארגון שיש לו תקוח עם אלימות. כן, רק שהם עושים אלימות. לא, אבל אין, לא. אני אומר, אלימות, הכוונה שלי ללכת על קשרים, ללכת להופיע, לא לעשות שם אלימות, ודאי, מה פתאום? טוב, פרשה של אום אל-חירן, אני מניח שעוד דברים שם יצוצו, ודברים האלה בהחלט מעניינים. בואו נעלה עוד נקודת הבקשה של פרקליטי נתניהו לבטל את ההרשעה של שרה נתניהו. תראה, קודם כל... חייך, אילן, גמרנו את האייטם הקודם, יאללה, להירגע, להירגע. לא, בהפסקות אני מחייך. הדגים הם טעימים בסך הכל. תודה שבהפסקות אנחנו צוחקים. כן, הדגים הם טעימים. אוקיי, אז אני אומר ככה, קודם כל הבקשה הזו מוצדקת לחלוטין. בוא רגע נבין, מי שחקר את פרשת המעונות של שרה נתניהו, אחד החוקרים בתוך הפרשה הזו, היה אחד שקוראים לו? רב פקד? רוטנברג. רוטנברג, נכון? אבי רוטנברג. בן הזוג של ג'ודי. מהאב של ג'ודי, למרות שהוא הנשוי, היה מהאב של ג'ודי ניר מוזס, לא סיפר לאף אחד. באותו זמן הוא חוקר את שרה נתניהו, כשאנחנו יודעים בעצם ג'ודי ניר מוזס, גם יריבה של משפחת נתניהו, גם אחות של נוני מוזס, שגם הוא יריב של נתניהו בתיק הגדול, בתיק 2000.
והאיש הזה נמצא בתוך התיק, ומנהל, תקשיב, זה לא נתפס בכלל. עכשיו, האיש לא סיפר שום דבר, ואז פתאום זה מתגלה. להגיד לך את האמת, אני לא מאמין שלא יודע, אבל בוא נניח שזה התגלה על ידי המפקד שלו שם וזה, הוא מעביר את זה הלאה, וכמובן הם משתיקים את זה. אף אחד לא מדבר על זה. והאיש, יותר מזה אחר כך, מדובר על כך, ועמית סגל הראה את זה, היה גם מורב בתיק 2000. דרך אגב, כבר אילה לסגור גם את תיק 2000 וגם את תיק המון. עכשיו נבין. אותו בן אדם... כל בן אדם אחרי זה לא נתניהו היה נסגר, רק ברור, עכשיו תקשיב, אותו בן אדם, תקשיב מה זה חמור, עסק בהדחת עדים כנגד נתניהו. מה זאת אומרת? הוא הלך, הייתה איזה אחת, אם לא אתם זוכרים, שהלכה והתלוננה נגד מני נפתלי, נכון? סבטלנה, לא זוכרת את השם שלה. כן, הטרדה מינית. הטרדה מינית, תקשיב. התלונה מוצדקת לחלוטין. מני נפתלי, אגב, קיבל חסינות מהפרקליטות שרצו לתקוף את נתניהו, ועכשיו מה הם עשו? רק שמענו לו חסינות על הטרדה מינית. אין גם אותו רוטנברג הלך ואיים על הסבטלנה הזו, ואמר לה, תקשיבי טוב, גברתי, אם את לא רוצה לגמור בנווה תרצה, כדאי שתגידי שנתניהו שלח אותך. זאת אומרת, לא רק שדחו את התלונה שלה, גם אותו רוטנברג ניסה, ודרך אגב, אנחנו רואים את זה פעם אחר פעם, אני אומר לך, כל העדים, החל מניר חפץ, דרך שלמה פילבר, דרך אלוביץ', אני כבר לא זוכרתי כבר את הרביעי שם, כולם הודחו, תקשיבו, אנחנו רואים פה בכל ביומים, התיק הזה, באיומים חמורים ביותר, חלק על זה שהבילו אותו מהאבת, חלק עם הבן שלו שניסו להדיח, שהדיח את אבא שלו, תשקשים על הדרך, שלו. מה לא היה שם? אתה לא יודע מה הולך שם, אני אומר לכם, הריקבון והשפיטות היא מטורפת. עכשיו, הדבר, זה מה שידוע, ודרך אגב, הדבר הכי מדהים הוא, זה המצעד הזה, המביש, כן, של חברי הכנסת של השמאל, של כחול לבן וכולי, שמגבים, ניסנקורן וכולי, שמגבים את המערכת המושחתת הזו עד היסוד. עכשיו, למה? בוא רגע נעשה סדר, כי הם, אני קורא להם מפלגות בגץ. כל האנשים האלה זה נציגים של בגץ בכנסת. התקשורת מזעזע, אני פותח עכשיו ערוץ 13-12, אני בכלל כבר לא מסתכל, אבל מסתכל על 13-13, אתה פשוט לא מאמין. יושבים שם, מאיימים על נתניהו, על נבצרות, כמובן הם חד צדדים לחלוטין, גם התקשורת, תקשיב, אני לא יודע מי זה אנשים האלה. תגיד, אין לכם מדינה, אתם לא מבינים שיש פה שחיתות נוראית? אתם לא מבינים את הדבר הזה, רק אנחנו צריכים לעשות את זה. שנייה, נועם, לפני האינפוט שלך בעניין הזה, כותב לנו יוסי, מצער מאוד שרק הערב הגעתם למסקנה שניתן לזמן את האנשים הרצויים לחקירה לוועדת חוק ומשפט. מצער מאוד, יוסי, שאתה לא מקשיב, אני אומר את זה כבר תקופה ארוכה. היום חידדתי את זה שוב, כי קטי שטרית הייתה כאן. אגב, זה קטי במקור, זה קטרין. אבל בסדר. כן. ההוא שכתב שמצער מאוד, מצער מאוד שמי שצריך לדעת זה חברי הכנסת, לא אתה. אתה, זה טוב שאתה יודע וטוב שאתה לוחץ, אבל זה עבודתם הפרלמנטרית לזמן ולפקח על... אני מודיע לך שהם יודעים, הם לא צריכים אותנו בשביל לדעת את זה, הם יודעים. אז אני אגיד מצער על חברי הכנסת. לגבי הדברים, בסוף אנחנו רואים פה שהתמונה הולכת ומחווירה, שחוסר אמון מוחלט במערכת המשפט. ככל שהדברים הולכים ומתפתחים, הולכים ומתגלים, שרואים את המיילים ורואים תכתובות ורואים את הסיפור של רב פקד שהיה בניגוד עניינים, וגם זה סיפור של מחש, הרי מחש התחילו לחקור והורידו אותה מהסיפור. כל הדבר הזה מייצר תמונה. במדינה דמוקרטית מתוקנת, הציבור בכללו חייב להביע שיהיה לו אמון במערכת המשפט. כי אם אין אמון במערכת המשפט שאזרח מן השורה הולך להישפט או נחקר על ידי פרקליטות, והוא לא מאמין בה, זה דבר מאוד מאוד חמור. זה מכרסם בכל יסודות הדמוקרטיה. וכל הסיפורים שאתה מביא פה ערב ערב, ועכשיו נחשפים ביתר סט, גורמים למערכת המשפט לחוסר אמון טוטלי על ידי הציבור. עכשיו, הדבר הזה גם יצא סקר, שזו מערכת שהכי הרבה סובלת מחוסר אמון. ובמקום לבוא ולחטא ולהגיד, אנחנו, הנה, בוא נעשה ניקיון, שר המשפטים. אתם יודעים מה יש בעיות? אני בודק. אתם יודעים, יש בעיות, אני חוקר. אני אבדוק, אני אתקן את המערכת. לא, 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 לא. הוא עומד כחומה בצורה בשביל לצופף שורות, בשביל להגן על האנשים שלו, והוא חוטא לתפקיד שלו. הוא פשוט חוטא לתפקיד שלו. שר בסמך, שר המשפטים. למה אתה עכשיו בחור בו בכלל? למה בחור כי הוא מבין משפטים? הוא לא מבין משפטים בכלל, הוא בריון ועדים. האיש הזה, הסיבה היחידה שהוא בתפקיד, כי הוא בריון ועדים, והוא מתנהל כמו בריון כזה. טוב, אנחנו צריכים לסיים, רק נאמר שעכשיו התחילה ממש ישיבת הממשלה, זה מצחיק לראות את הישיבה הזאת, הפתטית, לא פריטטית, של אחד שם לא מחובר לשני, זה פשוט הזיה. תגמרו עם זה כבר, אדוני ראש הממשלה, תגמרו כבר עם הדבר הזה. די, אנחנו מוכנים עוד פעם בחירות, זה יותר מעניין גם. זה גם יותר מעניין. לפחות אז קורים דברים, כי כל ממשלות המעבר שלכם, פתאום היה מבואות יריחו, היה, זה היו דברים, קרו דברים. עכשיו לא קורה כלום, הכל הפוך. עכשיו יש את זה שמנהל את כל ה-120 הכיסאות של הכנסת. זהו, עד כאן. תודה אילן ציון, תודה נועם סלע. כרגיל, אש איתכם, תענוג. אחרינו החדשות, מבזק החדשות, והמשך צפייה ולילה טוב מירושלים.